קודם כל, ברוכים הבאים לדרום אפריקה, וזה כבוד גדול בשביל הציבור שלנו לארח אתכם פה, והרב עשה רושם עצום ויפה על כל הציבור, ותודה רבה על כל הזמן וכל המאמצים פה. תודה לכם, ברוכים הנמצאים. אני יכול לומר שאני לא יודע אם אתם התרשמתם, אבל אני התרשמתי. התרשמתי מהרבה דברים יפים. אני פותח בראש ובראשונה במושג הכנסת אורחים. הקהילות כאן, לשכת הרב הראשי, המושג של הכנסת אורחים למהדרין מן המהדרין, זה דבר שאני צריך לראות איך לחפש בארץ ישראל ולהחדיר אותו גם כן, כי אתם עושים את זה פשוט מופלא. כן, תודה רבה. העניין הזה של מהדרין מן המהדרין זה לגבי מצוות בין אדם לחברו. אני חושב שזה מושג מאוד חשוב בשביל העולם היום. כאילו יש עניין של מהדרין בעניין של כשרות ודברים אחרים, אבל גם כן, ההלכה, וזה כאילו, אני חושב, המסר הכי חשוב של החופץ חיים, זה היה שצריך לעשות מהדרין מן המהדרין גם במצוות בין אדם לחברו, בלשון הרע ורכילות וכל מיני דברים, הכנסת אורחים וכל, זה לא רק החופץ חיים, זה התורה, אבל הוא הגיש את זה. אני חושב שמי שהתחיל את זה דווקא היה רבי ישראל מסלנט, שעם כל תנועת המוסר, אבל כן. אתה יודע מה אתה מזכיר לי? סיפר לי יהודי בירושלים שהוא היה אברך צעיר, אני מדבר על שנת תשל"ו, 1976. וכאברך צעיר, הוא ידע שבירושלים יש רב פוסק חשוב מאוד, שהוא המרכזי לבחון עם האתרוג שלך בסוכות, כן. יפה, מהודר, הוא היה הפוסק החשוב ביותר בתחום הזה. רב שלום אייזן, שמו היה. והוא אמר לי, באתי אליו, הייתי אז אברך כולל, באתי אליו עם אתרוג מהודר יפהפה, שידעתי שהאתרוג יפה. אבל רציתי שגם רב שלום אייזן יגיד את זה, שאני אוכל להגיד לכולם, רב שלום אמר, אתרוג משובח. כן. אני מגיע אליו עם האתרוג, וכולי חיוך מכל הפנים שלי מחייכות, מאושרות, כן. ואני מראה לו את האתרוג, הוא מסתכל על האתרוג, בוחן אותו מכל הכיוונים, מסתכל עליי, אומר לי, אברך, בשבילך האתרוג הזה פסול. הסתכלתי עליו, הוא אומר, בשבילי האתרוג פסול? מה פירוש הדבר? או שהוא כשר, או שהוא פסול, כן. או שהוא מהודר, או שלא. כן. ואז אמר לי, אברך, כמה עלה האתרוג הזה? אמרתי לו, 100 לירות. זה הרבה. כמה המלגה החודשית שלך שאתה מקבל בכולל כתמיכה? 300 לירות לחודש. כלומר, שליש מכספך הוצאת על הידור מצווה. בסדר, הגמרא אומר שזה אפשרי. אבל זה הידור של הידור בלבד. לעומת זאת, יש לך בבית אישה וילדים, שהמצווה שלך בחג זה לשמח את האישה ולשמח את הילדים. וואו. אברך, קנית כבר בגד לאשתך? קנית כבר משחק לילדים לכבוד החג? לך תמכור את, תחזיר את האתרוג הזה, תקנה אתרוג מהודר ויפה ב-30 לירות, 70 לירות שיפנו לך, תקנה בגד יפה לאשתך או תכשיט יפה, ומשחק לילדים וואו. שלך. כי זו מצווה מן התורה לשמח את האישה והילדים, וזה הידור של הידור. כן. זה הדרך כן. הנכונה. וואו, זה סיפור נהדר. ומה שהסיפור זה מראה, זה עניין של, לפעמים יש עניין של חומרה והידור בעניין זה, וזה גורם להקל בעניין אחר, כל דבר שאנחנו עושים. אני זוכר סיפור מהראש השיבה שלי, שנפטר לפני כמה שנים, הוא הרב עזריאל חיים גולדפיין, זצ"ל, הוא הזכיר לי סיפור מה שקרה בישיבת טלס בקליבלנד, באמריקה, בארצות הברית. אז פעם היה האישה שמכינה את האוכל במטבח, והיא הייתה אלמנה, והיה כמה מהבחורים שהם חששו לכשרות שלה, לא באופן שזה יהיה בטריפה, משהו כזה, אלא שלא בהידור, והם באו לדבר עם הראש השיבה, עם הרב מודחי גיפטה, לדבר, להעביר אותה מהתפקיד שלה. והוא כעס עליהם, הוא אמר, מה אתה אומר? הנה יש אלמנה, ובשביל החומרות שלכם, לעשות איסור חמור כזה, והוא גרש אותה מהמשרד שלו, והוא היה חריף מאוד, ואז הוא ממש באותו רגע, ראש השיבה שלי, רב גולדפיין, פגש עם הרב גיפט ממש באזור, מיד אחר המקרה, ורב גיפט אמר לו, תיבדל מתוך העדה הרע הזאת, כך הוא בלשון הזה, וזה גם כן מראה על עניין הזה של כל דבר צריכים להסתכל בתמונה הגדולה, ויש ערכים של התורה בין אדם לחברו, בין אדם למקום, צריכים להסתכל בתמונה הגדולה, מה החומרה הזאת גורם,
ומכל הבחינות, זה להסתכל. סבי הרב פרנקל זצ"ל, רבה של תל אביב, הרב יצחק ידידיה פרנקל, כן. שהשפעתו עליי מאוד גדולה, הוא היה רב חם וחכם, כן. שילוב מיוחד. הוא אמר לי פעם, תשים לב, בפרשת ראה, יש הרבה מאוד מצוות. כן. ויש הרבה מצוות שהתורה כופלת את הביטוי. הכה תכה, החרם תחרים, נתון תיתן, פתוח תפתח, הענק תעניק, העבה תעוויתנו. התורה כופלת את הביטויים. כן. מדוע דווקא בפרשה הזו התורה כופלת? והגמרא דנה, האם דיברה התורה כראשון בני אדם, או יש לנו ללמוד מכאן הלכה, הוכח כן. תוכיח וכו'. אמר לי סבי הרב פרנקל, אני אגיד לך למה התורה כופלת. כיוון שיש בפרשה מצוות קשות מאוד. הכה תכה, החרם תחרים. יש מצוות של עיר נידחת, של עונש שאתה צריך לתת. כשבא אדם ועושה את המצוות הללו בכזו התלהבות, אל תתרגש. יכול להיות שהוא עושה את זה בגלל שהוא אוהב לתת מכה, אוהב להעניש, זה לא אומר שום דבר. תבחן אותו גם בחלק השני. בנתון תיתן, פתוח תפתח את ידך לאחיך האביון. האם אתה יודע גם במצוות בין אדם לחברו לדקדק באותה מידה? אם אתה מקפיד בהכל, סימן שאתה אישיות מושלמת שעושה את רצון השם. אבל אם אני רואה אותך מהדר רק במצוות של בין אדם למקום, ולא במצוות של בין אדם לחברו, זאת אומרת שגם מה שאתה עושה בין אדם למקום, זה חסר, זה לא אמיתי בכלל. כן. אתה עושה את זה מסיבות אחרות, אבל זה לא דבר אמיתי. ולכן תמיד אני מדגיש ואומר, תורתנו היא תורת חסד. התורה שלנו היא תורה שצריכים לזכור. תורה בלי חסד היא גם לא תורה. כן. אין פה תורה. חשוב להדגיש אבל גם את החלק השני. חסד בלי תורה הוא גם לא חסד. כן. כי אתה תטעה ותעשה דברים לא נכונים, ועלול חלילה להגיע לגזל ולדברים לא טובים ולא נכונים. תורת חסד זה שניים שהם אחד. כן. שלמות התורה, זה עניין של הגמרא של בבא קמא, דף למד, מן דבוי למהווה חסידה. אז הגמרא מביאה שלושה דברים, לדקדק במילי דברכות, מילי דאבות, מילי דנזיקין. והמהר"ל שם כותב שזה לגבי שלושת היחסים, כאילו בין אדם לחברו, בין אדם למקום, והוא מוסיף עוד, וזה בין אדם לעצמו. אז הוא אומר, מילי דברכות זה בין אדם למקום, מילי דנזיקין זה בין אדם לחברו, ומילי דאבות זה בין אדם לעצמו, זה שלמות האדם. ואני חושב שאם מדברים על תנועת המוסר, זה כאילו מסר הכי חשוב שלהם, שלמות התורה, זה כאילו, התורה זה לא רק, אבל מה שהרב אומר, זה גם כן צודק, חסד בלי תורה זה לא חסד. תורה בלי חסד זה גם כן לא תורה. זה שני צריכים כאילו שני הדברים ביחד, וזה רב יוסף סלנטו, הוא הגיש את זה מאוד. יש סיפור נפלא עליו, על מישהו שהוא היה שוחט של העיר, והוא התפטר מהתפקיד שלו, והוא אמר לרב ישראל שהוא עשה את זה בגלל שהוא חשש שכל הכשרות של כל העיר תלוי על הצוואריו. אז רב ישראל, והוא חשש, היה יירה ופחד מזה. ואז רב ישראל שאל אותו, אז מה אתה עושה עכשיו? הוא פתח חנות. אז רב ישראל אמר לו, מה, אתה לא פוחד מזה? חנות, להעניק חנות בדרך של המוסר וההלכה, זה כל חושן משפט. חושן משפט עם כל הסימנים, זה מאוד מאוד מסובך. והלכות שחיטה זה רק כף חית סימנים, מה זה? זה לא עולם כל כך גדול כמו הים שאין לה סוף של דיני ממונות. אז כאילו גם כן העניין של התמונה שאתה אומר. זהירות מושלמת, ולכן אני כל כך מתפעל מהמאורע הגדול הזה של סיני אינדבה. אני רואה את זה, ראינו הרי גם בקייפטאון, ראינו בדרבן, אנחנו רואים גם כאן. יהודים שמקדישים זמן ובאים לכאן, למה? כדי להתחבר שוב, כמו שיש לך סלפון, שאתה צריך, כן. בטריה כבר עוד מעט נגמרת, כן. ואתה צריך לחבר לחשמל כדי לטעון, כדי להוסיף לו מחדש, כן. יהודים באים, וזו זכותכם הגדולה, באים פעם בשנה לבוא ולהטעין את עצמם עוד פעם, להתחבר שוב אל המקורות, ולדעת שכל אורחות חייהם צריכים להיות על פי התורה. ומכאן אנחנו בעצם חוזרים אל דבר מאוד משמעותי. מהי המעמד הר סיני? מעמד הר סיני, עומד הקדוש ברוך הוא, מכנס את כולם ואומר לכולם, בואו כרגע, קבלו תורה וקבלו את כל המצוות. ואחר כך יש ביטוי מעניין. לך אמור להם, שובו לכם לאוהליכם.
פה בהר סיני הייתם יראי שמיים, הייתם צדיקים, שמעתם שיעור תורה, החלטתם להיות מוסריים, היה ברור לכם שאתם תתנהגו על פי ההלכה. אני רוצה בבקשה, אמור להם, שובו לכם לאוהליכם. קחו את זה גם הביתה, כן. לאוהל, כל אחד לבית הפרטי שלו. תזכרו גם ביום יום לחבר, לא צריך להגיע למצב שהבטריה נגמרה לגמרי, כן. בסלפון. צריך להשתדל להטעין את זה. אז לכן אומרת הגמרא, מי שהיה רגיל ללמוד פעם בחודש, ילמד פעם בחודשיים. פעמיים בחודש. מי שרגיל ללמוד פעם בשבוע, ילמד פעמיים בשבוע. מי שרגיל ללמוד שעה ביום, ילמד שעתיים ביום. שכל אחד מכאן, מהמאורע המיוחד הזה, שנאספים כולם לקבלת תורה, לחיבור לתורה, ולחיבור חברי של כולם ביחד. יושבים כאן אנשים, ראיתי את החובשי כיפות, וחובשי כיפות זמניות, וגם לא חובשי כיפות. אתה רואה אנשים שקשורים ליהדותם קצת חלש, אבל הנה, באים לכאן להטעין ולחבר עצמם, ביהודים שחיים יהדות יום-יום, כל הזמן, בשלוש תפילות בבית הכנסת, בחיי יהדות לאורך כל הדרך, בחינוך יהודי לילדים שלהם. אתה רואה את כולם כאן, ואתה אומר, הנה, כולם נקבצו אל מול הר סיני. אבל כל כך חשוב, שובו לכם לאוהליכם. קחו את זה כמה ביתה. תקפידו עד המפגש של השנה הבאה, תקפידו להוסיף על עצמכם. תקפידו לנסות ולוודא שאתם לומדים את הערך החשוב כל כך של לימוד תורה. אתם לומדים ומתחברים, והתורה כל כך רחבה. יש תורה, יש נביאים, יש כתובים, יש משנה, יש פרקי אבות, יש גמרא, יש רמב״ם, שולחן ערוך. כזה עושר, כל כך הרבה יש ללמוד בתורה. לאורך השנה, אולי חברותות, קביעויות של ללמוד, ואז כשאדם לומד ומתחבר ומוסיף עצמו עוד ועוד לבורא עולם, וגם בודק את עצמו האם סולם הערכים של חייו היומיומיים מתאים למה שהוא לומד. יכולים אנשים לעלות ולהתעלות ולהיות הם עצמם. סיינה אינדבה כל ימות השנה. כן. כן, זה רעיון נהדר, וזה מה שהרב אומר, החשיבות של לימוד התורה, שזה כאילו הכוח של עם ישראל. רואים את זה בפרקי אבות, שתלמיד חכם הוא מעיין המתגבר, וזה אני חושב שזה גם כן כוח לימוד התורה, זה כמעיין המתגבר. יש הרב חיים וולוז'ין על המשנה הזאת, הוא מפרש מה זה מעיין המתגבר, אם כזה יש חול ואיך אומרים, מד בעברית, אני צריך לזכור את המילה הנכונה, כל מיני לכלוך, אז איך מנקים את הלכלוך? עם המים, הקרים, התורים של המעיין, זה מנקה את הכל, וזה גם כן בשביל עם ישראל. אם אנחנו לומדים תורה, הוא מביא על המשנה הזאת, אז רב חיים מביא את דברי חז"ל, שהמאור שבהם, המאור שבהם מחזירים למוטב. זה כאילו, אם אנחנו לומדים תורה, זה יהיה הדרך לחזור אל הקדוש ברוך הוא, שהאור בתוך התורה, זה יחזיר אותנו למוטב, וזה לכן כאילו, אני חושב שזה גם כן הרבי יוחנן בן זכאי, כשהוא אמר, תן לי יבנה וחכמיה, הוא הכיר שאף על פי שהבית המקדש הוא כל כך חשוב, ירושלים כל כך חשוב, בלי לימוד התורה אין עם ישראל. ולכן אומרת הגמרא, שכאשר חרב בית המקדש, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא דלת אמות של הלכה. אם היה בית מקדש, כשהיה בית המקדש, אז המציאות של בית מקדש, של קדושה, שכל אדם היה מגיע ומתחבר אל הקדושה. אדם היה מגיע, יכול להיות אדם רחוק ומנותק. הוא מגיע רק כי הוא צריך לאכול את התרומות ומעשרות שלו. הוא צריך לאכול את הקורבן שלו. אז הוא מגיע לבית המקדש ואומר את התורה שקרה שם דבר מתאים. קשה להבין עד כמה הדבר הזה מיוחד במינו. זה כמו מין קור אטומי של קדושה, כן. שאתה מגיע ואז הקרינה ישר עליך, כן. כי אדם מגיע לשם בשביל מה? בשביל לאכול קצת פירות, כן. ולטעום בשר, כן. ובכל זאת הוא יוצא למען תלמד ליראה את השם אלוקיך. הוא יוצא משם עם יראת שמיים, רוח הקודש באופן בצורה של רוח נדיבה, שפע של קדושה, אדם יצא משם. וזה נעלם, זה נחרב, איבדנו את זה בחורבן בית המקדש. מתפללים, רוצים לחזור לזה, אבל בינתיים מה עושים? אין לו לקדוש ברוך הוא, אלא דלת אמות של הלכה. אתה רוצה להרגיש את הקדוש ברוך הוא? אתה רוצה להתקרב אליו? אתה רוצה להרגיש את היהדות שבך? דבר ראשון, ארון הספרים היהודי.
כן. עולם התורה של עם ישראל, שמלווה אותו לאורך כל הדורות. ומימותיהם של אבותינו לא פסקה ישיבה בישראל. והיום עם אמצעי הקשר, אתה יכול לשבת כאן בדרום אפריקה, ולשוחח טלפונית עם חבר שלך, שכרגע נמצא בצד השני של העולם, והוא יושב עם גמרא, ואתה יושב עם גמרא, ואתם לומדים ביחד yeah. את אותה גמרא, מתחברים ביחד סביב הגמרא, סביב התורה. ואז בודקים שאכן אורח חיינו, כפי שהזכרתם מקודם, את אותו בעל חנות, yeah. שאורח חיינו מתאים לתורה. Yeah. שאנחנו יודעים להתנהג בצורה ראויה ונכונה, כפי שהקדוש ברוך הוא רב חסד, ונותן ואוהב yeah. את האדם, ואוהב את ברואיו, ונותן להם, נשתדל גם אנחנו תמיד להיות מאלה שנותנים ומסייעים כן. לזולת. כן, זהו בדיוק. החשיבות של לימוד התורה, זה כאילו נותן את האדם את המבט על החיים של הקדוש ברוך הוא עצמו. זה לראות את החיים ואת העולם דרך עיניו כביכול של הקדוש ברוך הוא עצמו. וזה החשיבות לזה. ומה שזה מאוד חשוב, כמו שהרב אמר, שזה שווה לכל נפש. שכל יהודי ויהודי יכול למצוא את המקום שלו בתוך תורה, זה כאילו, זה מצווה שלא מחייב על האדם, הוא לומד, אז זה כאילו פתח שמאוד קל להיכנס, אם אדם מחפש איזה פתח להיכנס לתוך היהדות, הפתח הראשון והקל ביותר זה לימוד התורה, והתלמוד מביא לידי מעשה, ואחר כך כשהוא מבין ורואה את עומק הדברים ואת רוחב הדברים, אז הוא מתקרב לזה, וגם כן יכול להפוך את הבית, זה המשנה של יהיה ביתך בית ועד לחכמים, וגם כן רב חיים ולוז'נה מסביר פה מה זה בית ועד לחכמים, לא יכול כל אדם להיות חכמים בתוך ביתו, הוא אומר כל החכמים של הספרים נכנסים לתוך ביתו, וזה כשאדם לומד תורה, אז אברהם אבינו בתוך הבית שלו, רשי והרמב״ם, וכשלומד גמרא, רבינה ורבשי באים לתוך הבית שלו, אז הוא צריך להיות הבית של הבן אדם, ולכן זה כאילו אדם, כשאנשים חושבים שיש, רק יש יהדות בבית כנסת, או אפילו בבית ספר, אבל הבית יכול להיות המקום של היהדות, והתחלת, כאילו, התהליך לבנות בית יהודי, זה עם ספרים ועם לימוד התורה, ואז זה נהפך להיות בית יהודי, ועם בית יהודי, אז יש, על ידי בית יהודי, אז בונים את העם היהודי. ודבר מעניין שרש"י מלמד אותנו, כאשר מדברת התורה במעמד הר סיני, דווקא שם מודגש הדבר הזה כל כך מיוחד. Yeah. אומר רש"י, אם תקבלו עליכם, יערב עליכם מכאן ולהבא, שכל ההתחלות קשות. אם תקבלו על עצמכם, תחליטו, אני רוצה ללמוד, בהתחלה יהיה קשה, כי בהתחלה אתה קורא מושגים שאתה לא מבין, אתה מתרגל, זה שפה, זה סגנון, בהתחלה קשה. אבל אחר כך יהיה ערב, זה יהיה ערב, זה יהיה מתוק, כן. זה יהיה טעים לך. אתה תרצה עוד ועוד, ואתה רואה אנשים אוהבי תורה שלא יכולים בלי זה. כן. שעבורם זה חמצן, זה אוויר לנשימה. חייבים את הלימוד. אתה רואה את המושג, יהיה ערב עליכם מכאן ולהבא, יהיה ערב עליכם. כן. אגב, דבר מעניין, כן. הרבי מלובביץ' היה תמיד אומר דבר מאוד חשוב. הכלל הוא, כל ישראל ערבים זה בזה. אנחנו רגילים להבין מה זאת אומרת ישראל עריבים זה בזה. אני אכפת לי ויש לי אחריות עליך, לך אכפת ויש לך אחריות עליי. כן. כולנו עריבים, כולנו אחראים אחד על השני. כן. כל עם ישראל זה עם אחד, נרצה או לא נרצה, אבל אנחנו עם אחד. יהודי בדרום אפריקה, יהודי בישראל, יהודי בסין, יהודי בדרום אמריקה, יהודי ברוסיה. כולנו משותף לנו רב, ולכן אנחנו כולנו ביחד. הרבי מלובביץ' אבל היה אומר דבר חשוב. יש פה גם מצווה, ערב, נעים, טוב. כל ישראל צריכים להשתדל להיות ערבים זה לזה. יפה. להשתדל להיות נעימים יפה. אחד לשני, טובים אחד לשני. יש לצערי כאלה שלוקחים את זה יותר מדי, ומנסים לבלוע אחד את השני ולראות אם השני טעים. כן. לא לזה הכוונה. כן. הכוונה היא, כל ישראל צריכים להרגיש ערבות, טעימות, נעימות אחד לשני. כן. כמה זה חשוב, כמה זה משמעותי. מאוד מאוד, עניין של נעימות. נעימות גם בלימוד התורה, זה כמו שהרב אומר, העניין של להתענג בזה, שזה יהיה תענוג, ואנחנו רואים את זה גם כן בתשעה באב, או אבל הוא אסור ללמוד, פקודי השם ישר עם סמכי לב. כאילו רואים שלפי ההלכה זה מביא שמחה לחיים, אבל מה שהרב אומר, שעניין של נעימות, דרכי נועם, דיברנו כבר כמה פעמים, בכמה שיחות על עניין הזה של... שאולי היום זה דבר מוכרח, הכי מוכרח,
לימוד התורה זה הכי מוכרח היום בשביל עולם היהודי, אבל הדבר השני זה להתנהג אחד עם השני בדרכי נועם. כולם מדברים כל הזמן על אחדות, אבל אם אנחנו כאילו נסגיר קצת או נעיין קצת במושג של אחדות, מה זה אחדות? ביסודו זה להתנהג אחד עם השני בדרכי נועם, בדרך ארץ, בנעימות ודברים כאלו. זה מאוד משמעותי לזכור ולדעת באמת שכולנו צריכים להשתדל להתנהג טוב אחד עם השני, כי אנחנו צריכים גם לזכור דבר חשוב. כולנו עם אחד. כולנו בסופו של דבר עם דבר כל כך מחבר בינינו. ואנחנו רואים שהגמרא מדברת ונותנת דוגמאות עד כמה שהתורה דרכיה דרכי נועם. למשל, הגמרא מדברת במסכת סוכה על אפשרות של ארבעת המינים, והגמרא מחפשת סוג מסוים שהוא מתאים למה שאומרת התורה. הוא בדיוק עם אותם הפרטים, עם אותן ההגדרות שאומרת התורה. ובכל זאת הוא לא מתאים. הרדוף שם הצמח הזה. כן. למה הוא לא מתאים? מה רע בו? אומרת הגמרא, כי בעלה שלו יש שם קוצים. כן. זה ידקור את מי שיחזיק את זה. כן. ולא יכול להיות, אומרת הגמרא, לא ייתכן שהתורה ציוותה להחזיק ביד דבר שיגרום כן. לך צער, שיגרום לך סבל. אין מציאות כזאת. לא יכול להיות שהתורה אומרת לך לעשות דבר כזה, דרכי הדרכי נועם. אז נכון, לעתים יש דברים שאנחנו לא מבינים, לפעמים לא מצליחים ולא זוכים להבין עדיין רצון השם, לפעמים יש גם דברים מאורעות קשים בעולם, אבל הכלל הוא דרכי הדרכי נועם. קודם כל אנחנו מאמינים ויודעים שהתורה היא תורה מותאמת לנו והיא דרכי הדרכי נועם, ומעבר לזה, ההתנהגות שלנו צריכה להיות כזאת. כי אי אפשר לדרוש ולבקש מהבורא שיתנהג איתנו בדרכי נועם, אם אנחנו לא נדע להיות חברים אחד עם השני. כל כך מדגישים חזל שהקדוש ברוך הוא אומר, מה אני מבקש מכם? שתהיו אוהבים זה את זה, מכבדים זה את זה. זה הכל. הקדוש ברוך הוא כמו אבא, רואה את כל הבנים שלו, ואומר, בבקשה תזכרו, אתם אחים. כן. אז בבקשה, תנו לי את ההרגשה שאתם מתנהגים כאחים טובים, אחד אל השני. כן, יפה. הגמרא הזאת שהזכרתם, היא הגמרא מסוכה, הרב חיים שמולבץ מביא את הגמרא הזאת בתוך שיחה שלו, ואז הוא מסביר, הוא כמו, ממש כמו שהרב אמר, להרחיב את זה. זאת אומרת, כל מה שאנחנו עושים, הוא אמר שכל התורה שלנו צריך להיות בתוך מסגרת של הערכים הגדולים האלו, התורנים האלו, לדוגמה, דרכי נועם. הוא מוסיף בזה ישרות. פקודי השם ישרים, אז צריכים בישות, וכך הוא מסביר לדוגמה מה שקרה עם משה רבנו, כשהשם ציווה אותו לפקוד את בני לוי, וזה אפילו התינוקות, מבין חודש ולמעלה, אז משה רבנו שאל את הרב, איך אני נכנס לבית שלהם, ולראות אם את התינוקות זה לא לפי כבודם, והקדוש ברוך הוא אמר, אתה תעשה מה שאתה עושה, הוא עמד בפתח, והקדוש ברוך הוא על פי נס, אמר לו כמה יש בתוך הבית, ורב חיים שמולבץ שואל, הקדוש ברוך הוא הרי ציווה אותו לפקוד אותם בעיניים שלו, אז איך הוא יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא? אז הוא אומר, משה רבנו הבין שאי אפשר שהשם יצווה אותו לעשות משהו שהוא נגד הישרות. כמובן, צריך, המושג הזה צריך פוסק. על פי חכמים. כן, על פי חכמים, לא כל אחד יכול לעשות משהו. איש הישר בעיניו, זה מתכון לאנרכיה. כן, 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 זה אי אפשר. ההלכה זה עניין של, לפי אנשים היודעים הלכה ויראי שמיים ותלמיד החכמים. שיודעים לשקול, זה לעומת זה. אבל המושג. אגב, מוצאים את זה שוב. הקדוש ברוך הוא מצווה את משה להקות את היאור, להקות את החול. כן. ומה קורה? אומר משה לאהרון, כן. כי ברור למשה שלא יכול להיות שהשם מצווה אותי כן. להקות מישהו שעשה לי טובה. אז לא יכול להיות, ברור לי שהקדוש ברוך הוא התכוון שאבקש מאהרון לעשות את זה. ואז רב חיים אומר דבר, אני לא יודע איך המילה בעברית, רדיקל, משהו... רדיקל, קיצוני. כן, קיצוני כאילו, אם הוא לא היה אמר את זה, אני לא הייתי אומר את זה, הייתי מפחד לומר דבר כזה. הוא מביא מיעקב אבינו, שיעקב אבינו כשבא לעשיו, הוא אמר, אם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי. ואז הוא אמר, וירא מפני שחשש אולי גרם החטא, רש"י מביא מהמדרש. אז רב חיים שואל, אם הוא תרייג מצוות שמר, מה זה גרם החטא? אז הוא אומר שאפשר, וזה העניין, הרעיון הרדיקלי, וצריך להיזהר בזה, אבל המושג זה מאוד חשוב. הוא אומר, אפשר לשמור את כל תרייג מצוות, ואפילו להיות בדרך הלא נכונה.
אם זה לא בדרך של דרכי נועם וישרות ומידות ודרך ארץ, אז זה לא היהדות וזה לא התורה, אף על פי שהקדוש ברוך הוא רוצה, אף על פי שאדם יכול לומר, איפה תגיד לי, איפה זה כתוב פה, תראה לי שולחן ערוך, תראה לי סעיף ברמב״ם, איפה זה כתוב. אבל הוא אומר, יש דרך, דרך של ישרות ודרך ארץ ודרכי נועם, והתורה שלנו צריך להיות באווירה שזו, הוא אומר, זה הכל בתוך דברי הגמרא ביומא, שכתוב שם, ואהבת את השם אלוקיך, שיהיה שם שמיים מיטב ילדיך, ואז הברייתא מסבירה איך אדם מביא שאנשים אחרים יאהבו את השם, אם הוא קרא ושימש ותלמיד החכמים, ודיבורו בנחת עם הבריות, מסעו ומתנו. מסעו ומתנו באמונה, אז זה גורם לאנשים שאוהבים את הקדוש ברוך הוא. הוא אומר שזה כאילו כולל כל המושגים שהוא מדבר, זה שיחה מאוד חשובה שרב חיים מדבר על עניינים האלו, ואני חושב שכאילו זה המסר יכול להיות הכי חשוב בשביל דורנו, גם עם עניין של, כאילו אנחנו, אם אנחנו מסיימים את הדברים פה, איך אומרים, מסכמים את הדברים פה, כאילו בשביל העולם היהודי היום, בארץ ישראל ובגולה, כי אנחנו דיברנו על שני מושגים וערכים מאוד חשובים, לימוד התורה ודרכי הדרכי נועם, שני ומצוות בין החומר. שניהם זה אחד. שניהם זה אחד. המעניין, אבל צריך לזכור גם תמיד את המילים של הרבי מנחם מנדל מקרוצק, שהוא היה אומר, אל תאמר מה למדת מן התורה, תשאל מה התורה לימדה אותך. תחשוב תמיד כן. מה התורה לימדה אותך. כי עלול להיות מצב, ובהמשך למה שהרב אמר, הנציב מבלוז'ין הקדים את רב חיים כשהוא מדבר בהקדמה המפורסמת שלו, כן. ואומר על חורבן בית שני. כן. אנשים שם למדו תורה, כן. אבל הם לא היו ישרים. כן. הם לא היו, כלומר התורה לא לימדה אותם. הם קראו אותה כמו ספר אקדמי, מעניין, אבל הם לא חיפשו מה התורה מלמדת אותם. כי אם הם היו מחפשים מה התורה מלמדת אותם, כן. היו מבינים שדרכיה דרכי נועם, ואז היו מתנהגים בצורה ראויה כן. כלפי כל אחד ואחד. כן. שני ערכים מרכזיים שסיכמנו שהם אחד. תורת חסד. התורה ללא חסד, כן. ללא דרכי נועם, זו לא תורה. כן. חסד שלא על פי תורה הוא ממילא צריך ללמוד תורה, הוא גם לא חסד. ולוואי, והנה, כתוצאה מסייני אינדאבה, אנשים ייקחו איתם את המסר הזה, ובמשך השנה כולה ילמדו ויקיימו, יפנימו את כל ההתנהלות הזאת ויבנו את עצמם לאישים, לאישיות ראויה, אישיות שמכבדת את לימוד התורה ואת התנהלותם כיהודים. כן. תודה רבה, מאוד נעים. אני חושב, הרב גושן, שאנחנו יכולים להמשיך לדבר עוד שעות כן. בנושאים הללו, כן. אבל אני מבין שאנחנו כן. צריכים גם להיכנס כן. לכנס ו... בעזרת השם לנסות ולדבר גם שם. כן, מאוד נהניתי, תודה רבה. גם אני, תודה לך.